بس أنا أقول لك جيب القهوة بجيب القهوة. كم بيتا؟ 40? 40,000. למה לא בית 100? הנה כך נראה מנהל סניף דואר ישראל שמחליט להסתער בכל הכוח על כל הכוח. טובאסי, תזמין קפה בשביל ראגב. אכרם עבד אל רחמן הפך את סניף הורדוס במזרח ירושלים לנקודת המרת המטח הרווחית ביותר של דואר ישראל. אנחנו מגלגלים כל יום מיליונים כאן. אני פה סופר בהגזברות כל יום משהו בין 3-4 מיליון מבחינת שקל, וגם מבחינת מטח, לפעמים זה מגיע ל5 מיליון שקל במבחינת מטח רק. ואיך אני מביא את המיליונים? זה יחס טוב שלי עם האנשים, אמינות שלי איתם, וגם יש גם אצלנו הטבת שער כל מי שמביא עסקה שהיא בסכומים גדולים. ההצלחה האדירה של סניף מזרח ירושלים בתחום המרת המטח אינה מובנת מאליה, מילא המקום הרגיש כאן במזרח העיר, אבל איך תתמודד עם עשרות חלפנים בסביבה שמציעים שערי מטח אטרקטיביים יותר? אתה יודע כמה המחיר היום? לפי איזה מחיר? 3.25, אבל בשבילך אני אדבר עם הבוס שלי, יביא לך מחיר? קודם כל יש לו אחלה שילוב פה, נותן אחלה מחירים, והוא ממש קרוב אלינו, והוא גם, הראש הזה הוא גם חבר שלנו, אתה מבין? ויש לו $40,000, ואני רוצה לתת לי הטבת שער. אגורה, תן לי עוד רבע בשבילי, זה חבר שלי. סניף הורדוס לא רק מקום עלייה לרגל לאישים מפורסמים, זה בעיקר מקום שמעניק שירות לכמעט 4,000 לקוחות ביום אחד. יש כאן את מספר תאי הדואר הגדול בישראל, 8,250, וכולם דפוסים. בימים עמוסים נפתח הסניף כבר ב-7 בבוקר, שעה מוקדם יותר, ואת התורים הענקיים הפכו כאן להיסטוריה, לנוסטלגיה ממש. אני זוכר ימים אחרים שהיה תור עד הדלת וכולם עומדים אחר השני ולחץ ובלגן. מערכת משוכללת ומודרנית לניהול תורים בשפה הערבית יצרה את המציאות הזאת. האווירה כאן נעימה ורגועה גם בימים עמוסים, ועובדי הסניף עובדים בשלוות נפש אמיתית, וכן, הם גם מוכרים יותר. עכשיו יש לי הזדמנות לדבר אותו, להגיד לו מה יש לי בו. אתה מוכר יותר? כן, בטח. ולחשוב שהפאר הזה בסניף הכל כך מצליח הזה, באחת הנקודות הרווחיות ביותר של דואר ישראל, ממש כאן, הוצבה הקלפי המרכזי בבחירות האחרונות לרשות הפלסטינית, והפכה באחת את סניף הורדוס לא רק למשגשג כל כך, אלא גם לכזה שמביע בפועל שלום.